היי, כאן קרן ראו חלבוי ויונתן כסיף, ואנחנו מזמינים אותך לקחת חלק בפרויקט מיוחד במינו, והפרויקט הזה הוא אתה. היום יותר מתמיד אתה תמצא יותר ויותר אנשים בוגרים ומשכילים שעדיין תלויים בהורים שלהם, שעדיין תקועים בעבודות זמניות, שעובדים בתפקידים שונים בחברות אפילו כבכירים ולא באמת סובלים את המצב שלהם. לפני כשנה הקמנו את קרש קפיצה לחיים, בית למנהיגים שצומחים ביחד. בבית הזה אנחנו מעבירים צעירים ובוגרים מחנה אימונים, מסע ששובר להם את התפיסות עליהן גדלו ושנועד להוציא אותם מן העדר ולהוביל אותו, מסע שמאפשר להם למצוא את הכיוון הנכון והמתאים להם בחיים, לעזוב ולצאת מהמקום בו היו תקועים שנים רבות, שמאפשר להם להאמין בעצמם ובדברים הבלתי רגילים שהם מסוגלים להשיג, שנותן להם כלים ומפתח בהם את המיומנויות הללו שיש למצליחנים, שהופך אותם למנהיגים של ממש. בית שגורם להם להבין שהמציאות שלהם היא בעצם מה שהם יוצרים לעצמם, שגורם להם להבין שאין שום קשר בין לימודים באוניברסיטה לבין הצלחה בחיים, בין פסיכומטרי והצלחה בחיים, אפילו לא בין הג'וב שהם השיגו להצלחה בחיים. החלטנו כי הגיע הזמן למצוא לבית הזה בית ולתת את הידע הזה והכישורים הללו באופן ממוסד. בית שיהיה מתאים ונגיש לכל אלו שרוצים שינוי משמעותי בחיים שלהם. בית שיוכל להיות עוגן מסובסד גם עבור אוכלוסיות שלא יכולות להרשות לעצמן כלכלית. בית שיאפשר לחיילים משוחררים לבחור נכון בטרם הם רצים קדימה, כמו כל העדר למקומות הבינוניים. בית שיוביל את האנשים להצלחה בחיים שלהם מתוך מנהיגות, מתוך אחריות אישית, יוזמה, אומץ ותעוזה. בית שייתן לך את האפשרות לצאת מהרגיל והידוע ולהיות היוצר של חייך. אתה רוצה להיות חלק מהבית הזה? בוא והצטרף אלינו עכשיו.